ברור שהמחבלים פשוט נמלטו משם ברגע אחד, וכנראה לא מאוד מזמן. הקפה בחדר של המחבלים עוד חם. עוד חם, עד כדי כך. נכנסנו לשם היום 40 דקות שהייה בתוך מנהרה בלבנון, לא דומה לשום דבר שהבאנו עד היום, שראינו עד היום, שהכרנו עד היום. חתיכת עולם תת-קרקעי בתוך הר, חצוב בתוך הר, אתה מגיע לאיזשהו בית שנראה לכאורה בית. אופנועים פה רק נגיד, כן? כן, נכנס פנימה, מתחיל לטייל, אתה רואה, בתוך המנהרה, כולה חצובה, בצורה באמת יוצאת דופן, מבוזרת בתשתיות, אתה נכנס פה, זה החדר בעצם של מחבלים, שישה מחבלים גרים בחדר הזה, המיטות שלהם, הנשקים שלהם, הכל שם, הם פשוט ברחו על נפשם, השאירו שם את, את הכל, יש מקלחות, יש שירותים, יש חדר ענק שתכף נגיע אליו, שבו אתה רואה בעצם את העומק של ההיערכות. זה לא רק מטבח מאובזר עם מקרר, עם אוכל, עם ציוד. שים לב, זה ימ"ח שלם. קופסאות שימורים, טונה, לוף, קטנועים מוכנים ליציאה עם מפתח בסוויץ' וטנק דלק מלא, כשהפנסים צבועים בזפת שחורה, כדי שהם יוכלו לצאת לדירה שלהם ולא יראו את התאורה. אפילו הלוח שעונים שלהם עטוף בפלסטיקים שחורים, ואנחנו נכנסים פנימה, צועדים וצועדים דקות ארוכות, 45 דקות בתוך המנהרה, שרון, אין דרך אחרת לתאר את עומק התשתיות שחיזבאללה הכין. זה לא רק מנהרה שהייעוד שלה בסוף זה לצאת כמה מטרים מגבול מדינת ישראל ולבצע פשיטה, זו גם מנהרה שתוכננה כך שרגע אחרי שאנחנו נכנסים לתוך לחימה בלבנון, לצורך השמדה של התשתיות וכמובן התיקון של הפשיטה הזו, אנחנו בעצם נתקלים במוצבים מבוצרים בתוך ערים, שבעצם היציאה שלהם היא מצד אחד בית, בית תמים, מצד שני כמה וכמה הסתעפויות ופירי יציאה. ואני רוצה להגיד לך דבר אחד, כשאתה רואה את התשתיות האלה, אתה מבין כמה הייתה דרמטית מכת הפתיחה של ישראל במלחמה הזו. ברגע אחד לקחנו מהם יכולות שהם בנו שם להערכתי יותר מ-20 שנה. אני חושב שזה נבנה אפילו לפני 2006. וואו. זה כמות עצומה, עצומה של תשתיות. עכשיו, אתה מבין, תראה, עזה, אתה רואה, זה מנהרות בחול, זה לוקח לחפור אותם כמה דקות. כאן אתה רואה חשיבה תכנונית, מהנדסים. למשל, פיר אטום, בנו לו איזושהי נפץ מסוים שברגע אחד אתה לוחץ על כפתור, פוף, ויש לך יציאה החוצה. תכף נרחיב בעניין הזה, בוא נשמע דברים שאומר דובר צה"ל שנמצא יחד איתכם בתוך המנהרה הזאת. הנה. מצאנו פה לפני 3-4 ימים את הקפה טרי, את המיטות, את האוכל, נלחמנו פה במחבלים ששמרו על המתחם הזה וכבשנו את המתחם הזה. ועכשיו אנחנו מטפלים בו, סורקים אותו, יש פה 800 מטר של תת קרקע שאנחנו סורקים אותם. המתחם הזה שימש את חיזבאללה, את רדואן, בתוך כפר לבנוני, בבית לבנוני רגיל. אנחנו פועלים פה בכפרים כדי לנקות את האיום שחיזבאללה בנה. המוצרים פה עדיין נמצאים פה. יש פה עוד בשר. יש פה נינג'ה, מקרר. הכל עדיין מוכן, הכל פה, חיו פה. חיו פה עד לפני כמה ימים, עד שפשטנו על המתחם הזה. חיזבאללה בנה פה תשתית לשהייה ארוכה מאוד, לאורך זמן. אנחנו נטפל בתשתיות האלה. נועם, כמה מחבלים יכולים, התרשמת לישות שם בבת אחת בתוך המתחם הזה? תראה, בחדר אחד יכולים לישון כמה עשרות, לא, אוקיי? לא, לישות בסך הכל... לישות מאות. מאות. זה כמות עצומה של שטח. אתה מבין שאתה נכנס פה לתוך בית, בעצם אתה נכנס לחדר, אוקיי, שנראה על פניו חדר, ואתה מתחיל ללכת, אתה לא מבין שהדרך לא נגמרת. אתה מדליק את הפנס ואתה רואה עומק של עשרות מטרים פנימה, וכמעט כל כמה מטרים יש לך איזושהי הסתעפות מסוימת. מותר להגיד בדיוק איפה זה? לא, אסור לנו להגיד איפה. כמה קרוב לגבול מותר להגיד או גם זה? אני יכול להגיד לך שהנסיעה לשם הייתה יחסית ארוכה. אוקיי. אוקיי, בהמרי, במהירות מאוד גבוהה. ההליכה שם הייתה 40 דקות, וכשבקצה הגענו קרוב מאוד לאחד היישובים. בתוך המנהרה 40 דקות? בתוך המנהרה 40 דקות, הגענו קרוב לאחד היישובים. כמה מרחק? זה 40 דקות, זה חתיכת הליכה. כן, כן, לא. 800 מטר... זה לא רק ה-800 מטר של האורך שלה, זה גם אתה כל פעם פונה ימינה-שמאלה להסתעפות אחרת, וזה לא נגמר.